שלום, דני בן יצחק נמצא כאן יחד עם אורן, אנחנו בדף עבודה חודשי מספר 3, הגענו לעמוד 5 בשעה טובה, ומורן שאלה 12 בסרטוט שלפנייך, הנקודה D נמצאת על AC. נתון משולש ABD הוא שווה שוקיים, וגם אני רואה שמסומן לי ש-AD שווה ל-BD. אוקיי? זווית BAD שווה 40, אז ברור לי שזו וזו שוות, נכון? 40. וזווית BCA היא 30. מה הגודל של זווית אלפא? טוב. אז קודם כל את יכולה לחשב לי את זווית, כל זווית B, למה היא שווה? זווית ABC למה שווה? איך אני יכולה לחשב את זה? אם זאת 40 וזאת 30, מה נשאר לנו? עושים 180, פחות 40, פחות 30, יוצא לי שכולה ביחד 110, נכון? קובל עלייך? כן. מי שהיה רוצה היה יכול לחשב גם את הזווית הזו, כמובן, כן? כן. שלמה היא שווה? זו. זה 40-40, אז זאת 80. 80. נכון? ואז היינו יכולים לחשב את אלפא. כיוון שאני חישבתי קודם כל את 110, אז אני אגיד שאלפא שווה ל-110 פחות 40, שזה 70. אם מישהו אחר היה רוצה בעזרת סכום הזוויות ב-BCD, הוא היה עושה 180 פחות ה-80 פה הירוקה, פחות 30, והוא גם היה מקבל 70. נכון? זו 70 מעלות. הציגו את דרך החישוב ונמקו בעזרת משפט מתאים. אז כאן זה היה סכום הזוויות במשולש ABC, הוא 180 מעלות, נכון? ככה חישבתי את זה. וזה חיסור זוויות. מסכימה איתי מכירה את המשפטים האלה? כן. עשיתי בגדול שהסכום בסך הכל זה 180, אז הורדתי את 40 ו-30 וקיבלנו 110. אחר כך פה בקטן, למצוא את אלפא, עשינו חיסור זוויות. שאלה 13. אוקיי. עכשיו בואו נזכיר לכם קצת משוואות בקצרה. אני מזכיר לכם כשיש לנו כאן סוגריים, אז זה בעצם כאן 1, את זה את זוכרת? ואני פותח סוגריים בעזרת חוק הפילוג, בעצם אנחנו כופלים את זה בזה ואת זה בזה. אז יש לי כאן, אני אכתוב את זה פה, 3T פחות 1 כפול 5T. 5T מורן, יפה. ומינוס 1 כפול מינוס 7. פלוס 7. שווה ל... מעתיק, 2T מינוס 1. אוקיי? אני אישית, לפני שאני מעביר, אני אוהב לסדר את זה, אז זה יוצא לי מינוס 2T ועוד 7 שווה ל-2T פחות 1. ואז נעביר T'ים לצד 1, אני אקח את זה באדום, אני אסמן לך, זה עובר לכאן וה-7 יעבור לפה. בסדר? אז יש לי מינוס 2T, איך ה-2T הזה עובר לצד השני? גם במינוס. אז זה מינוס 4. מינוס 1, מינוס 7. אז באמת יוצא לי מינוס 4T שווה למינוס 8, אני מחלק פה במקדם שהוא מינוס 4, יוצא לי T שווה ל... 2. מעולה. זה בסעיף א'. הלאה, ב'. כדאי מאוד להיזהר בב', קודם כל לפתוח את הסוגריים, אחר כך אנחנו נפתור מכנה משותף, בסדר? קודם כל אני אכתוב X חלקי 4, וכאן גם כן יש לי כאן את ה-1, אז זה מינוס 1 כפול 3 רבעים, זה יוצא לי מינוס 3 רבעים x. שימו לב שכשיש לי 3 רבעים x, אני אוהב את ה-x לכתוב למעלה. אני אכתוב ישר את ה-x פה. מקובל עלייך? טוב. העליתי את ה-x ישר למעלה. ומינוס 1 כפול 5, זה מינוס 5, שווה גם חצי x, אני אכתוב שזה x חלקי 2. בסדר? מה המכנה המשותף כאן? יש לי 4, 4 ו-2, המכנה המשותף הוא 4. אני אעשה פה לוחסנים. צריך לזכור שאם אין לי בכלל כאן כלום, אז זה כמו חלקי 1. 4 חלקי 1, אז כאן נשאר 4. 4 חלקי 4
זה 1, 4 חלקי 4 זה 1, ו-4 חלקי 2 זה 2. זוכרת את העניין הזה? ואז 1 כפול x יוצא לי x פחות 1 כפול 3x 3x, 4 כפול 5 והיה לי מינוס לפני הזה מינוס 20 שווה ל-2 כפול x שזה 2x. בסדר? אז x פחות 3x זה מינוס 2x. אני אקצר כאן, אני אעביר את ה-2x לצד השני הזה עוד פעם מינוס 2x שווה את המינוס 20 אני מעביר לצד ימין, אז יוצא לי 20. אז יוצא לי מינוס 4x שווה ל-20, חלק במקדם, יוצא לי ש-x שווה ל-מינוס 5. זה סעיף ב'. אוקיי? אגב, איך אני בודק שזה נכון? אפשר להציב, נכון? ולבדוק שזה באמת נכון. אוקיי. הלאה. מוזר שדווקא סעיף ג' אמור להיות הכי קל. זוכרת? אם את עושה לפי הטכניקה שאמרתי לך, אז כופלים 1 ב-m, זה יוצא לי m חלקי 3 שווה ל-12, ואז מה חלקי 3 שווה ל-12? אני עושה פה כפול 3, יוצא לי ש-m שווה 36. בסדר? באיזו משוואה מהמשוואות הבאות ערכו של x הוא הגדול ביותר? צריך לנסות לפתור את זה ככה בזריזות. כאן אנחנו יודעים ש-x שווה ל-0, כי רבע כפול 0 נותן לי 0. פה אנחנו תכף נראה. כאן אני אומר, מה פחות 9? קודם כל סקלי, אני מחק את זה. מה פחות 9 נותן 3? 12, נכון? זאת אומרת, מה שמחקתי זה 12. אז אם כל זה זה 12, אז מה חלקי 5 נותן 12? זה 60. אתה רואה, 60 חלקי 5 נותן לי את ה-12, ואז זה 60. אפשר כמובן לפתור את זה בנפרד בצד עם התוצאה. וכאן, מה אני אציב פה ב-X כדי שזה יצא 0? 0 ועוד 3 זה 3. כפול מינוס 2 זה מינוס 6, אז זה לא טוב. אם אני אציב פה מינוס 3, נכון? מינוס 3 ועוד 3 זה 0, כפול מינוס 2 זה 0. אז בינתיים אני רואה שזה ה-60 הכי גדול. ונשאר לי את זה שלא הצלחתי לפתור אותו בעל פה, ואם את רוצה גם את זה אנחנו יכולים לפתור באופן מלא. את רוצה שאני אפתור אותו מלא, או שככה זה היה מובן? לא אכפת לי. לא אכפת. כאן מה יהיה המכנה המשותף? של 2 ו-3 זה 6. אז אני אכפיל פה ב-6, אז את זה אני צריך להכפיל ב-3, את זה ב-2 ואת זה ב-6, נכון? יוצא לי 3x שווה ל-2x פחות 12, 2x עובר לכאן, אז יוצא לי ש-x שווה למינוס 12. ה-x הכי גדול במשוואה הזו. ואם את רוצה, אפשר באמת לעשות כאן מכנה משותף, להכפיל ב-5, לסדר ומקבלים x שווה 60. מובן לך העניין הזה? ב' באיזו משוואה מהמשוואות הבאות ערכו של x הוא הקטן ביותר? זה בדיוק אותן משוואות, בגלל זה טוב שפתרנו הכל. איפה היה הכי קטן? הראשון יצא 0. פה יש לי מינוס 12, 60 ומינוס 3. מינוס 12. זהו. זה היה עמוד 5. נראה לך הכל מובן בסיפור הזה?